להקת דפש מוד תגיע להופעה בישראל רק בעוד כשבועיים, אבל זה לא מפריע למעריצים לקיים כבר עכשיו תחרות קאברים לשירי הלהקה ביוזמת הרשת החברתית למוזיקאים בנדלס. רפי ברבירו פגש את ההרכבים בדרך לגמר שהתקיים בבית היוצר בתל אביב ביום שני הקרוב. המוזיקאים שלפניכם Just Can't Get Enough מדפש מוד. אז למה קאברים לדפש מוד ולא לכל להקה אחרת? מה סוד הקסם של הלהקה שקיימת יותר מ-30 שנה ואוטוטו תנחת בתל אביב? כסונגרייטרים, יש להם שירים שעובדים עם גיטרה אקוסטית, זה עובד אלקטרוני, זה עובד, אתה רואה, כאילו כל הרכב פה עושים משהו נורא שונה. את היוזמה לתחרות הגו זוג המוזיקאים תהל קליין ואלעד דרמון, שמנהלים רשת חברתית למוזיקאים. כמעט 40 הרכבים העלו קאברים, ובתהליך הצבעות של לייקים נכנסו עשרות אלפי אנשים והצביעו להרכבים שהם הכי אוהבים. רובם לא מתל אביב דרך אגב, שזה בדיוק מה שאנחנו רוצים לעשות, להביא הרכבים מהפריפריות ומאזורים לא מוכרים, ולהביא אותם לתודעה. זהו כבר עיבוד ייחודי לשיר Enjoy the Silence. להפקה הזאת יש גם מטרה חברתית. שיר הזה צילמנו לו קליפ שהוא קליפ חובבים, שבעצם את כל המילים שלו לא שרים אלא עושים בשפת הסימנים. וגם כל ההכנסות שמגיעות מיוטיוב ומהשיר עצמו, אנחנו תורמים פה לאגודות של כבדי שמיעה. שלומי לוי הולך אחרי דפש מוד כבר כמה עשורים. בסוף שנות ה-90 יצא אלבום של רמיקסים של דפש מוד, והם פנו לכל מיני די-ג'אים, כל אחד עשה להם כמות של רמיקסים, ומאז, במשך כמה שנים, די-ג'אים ליוו אותם. אז אני אחד מהדי-ג'אים, אחד מתוך שניים, שליוו אותם. מוזיקאים שמחכים להזדמנות לפרוץ לתודעה, מוכנים ללכת רחוק למדי, רק כדי להיות להקת החימום של אלי להם. אחרי שהכנו את הקאבר, אז חשבנו לעצמנו, אז אולי גם נחמם אותם בהופעה. מה אנחנו מוכנים לעשות בשביל לחמם אותם? לצלם את הגרסה הזאת בעירום. אולי תיאם את זה איתי. גמר הקאברים יערך ביום שני הקרוב בבית היוצר בנמל תל אביב. מי יודע, אולי הזוכים יזכו יום אחד להופיע לצד הלהקה המצליחה.